נסתכל עכשיו איך להפעיל את חיישן ה-HRV באפליקציית הרזונטורס על טלפון אנדרואיד. ראשית אנו צריכים להסתכל על ה-incoming resonators שלנו ולחפש את אלה שיש בהם תרגולי HRV. למשל זה. אנחנו עונים על השאלה אם יש, ובשלב הבא מחברים את חיישן הביו-פידבק בלחיצה. כמובן שיש לוודא שהבלוטות' בטלפון דולק. חיישן הביו-פידבק יופיע ברשימה ונבחר אותו בלחיצה ונעשה pair. אני מדגיש כי אין צורך לחבר את זה בבלוטות' הרגיל של המכשיר. כעת נלחץ פליי והאימון יתחיל. אנו רואים כבר עכשיו את הסימן הזה של הלב מצד ימין למעלה, שאומר שנקלטות פעימות לב, והנה הגרף האדום סגול הזה שמצטייר מצד שמאל, בהדרגה זה גרף פעימות הלב שאיתו אנו מתרגלים. נעבור למסך מלא, בתפריט זה האייקון השמאלי. אפשר גם לסובב את הטלפון ולקבל מסך הוריזונטלי, זה ייתן לנו אימון הרבה יותר אפקטיבי. אפשר לראות את קצב פעימות הלב הממוצע, את האמפליטודה מצד ימין למעלה, ולעקוב אחרי מאמן הנשימה. ככל שנעשה את זה, נראה שבהדרגה גרף פעימות הלב מקבל צורה של סינוס. וזה דבר טוב. אנחנו רוצים שהגרף שלנו יהיה דומה ככל האפשר לסינוס הרמוני. זאת אומרת שהשפיצים העליונים שלו מגיעים לקו ההוריזונטלי העליון, והתחתונים לקו ההוריזונלי התחתון. וכך נתאמן, רצו להגיע אפילו ל-20 דקות. כשנחליט לסיים את האימון, נלחץ על סימן הסטופ בתפריט, וכך הגרף יישמר כדי שגם המטפל יוכל לראות אותו.